אני דניאל הופמן, אני מרצה כבר כמה שנים טובות על מדע, מדע בדיוני וחברה, בכל מיני כנסים של האוניברסיטה, וכדי להרשות לעצמי לעשות את זה, אני עובד כמהנדס. אני שמח שבאתם היום לכנס, אנחנו נדבר היום על כזה יהדות, ספר של אור וצדקה, ובפרט ההרצאה הזאת תנסה לגעת בהקשרים הגנוסים של האורטוציטלר, של קץ הילדות, ולשאול קצת מה המקורות שבהם האורטוציטלר כל כך פרדמות שלהם. קץ הילדות עדיין נחשב לאחד מהספרים הדיוני החשובים שנכתבו למות נכתב כמעט לפני 63 שנה. והוא מכיל בתוכו הרבה מאוד רעיונות בסיסיים שממשיכים להתגלגל גם בתוך המדע הבדיוני וגם בתוך זרמים פילוסופיים שבונים על המדע הבדיוני ויוצאים ממנו. אז אנחנו היום ב-45 דקות שיש לנו, ננסה לדבר קצת על מה זה קץ הילדות, מאיפה הרעיונות נשאבים ואיך אנחנו מתגלגלים הלאה. אני אתן זמן לשאלות, אני מבקש לא לשאול שאלות במהלך ההרצאה, זה מפריע לרצף הדיבור, יהיו מקומות מוגדרים לשאול שאלות. אם ישבתם ליד האורטוציטלר כשהוא כתב את הספר, אתם יודעים שלא לזה הוא מתכוון. אתם משוכנעים שאתם מקווים עכשיו להגיד לי את זה, כי אי אפשר להמשיך בהרצאה, אתם ישבתם ליד האורטוציטלר, אתם יודעים בקטע הזה, וזה יתרעתי, תתעקו. יהיה זמן לשאלות, תוכלו להעיר את זה. בואו נתחיל. על מה אנחנו נדבר היום? נתחיל עם קץ הילדות. לא מניח שכולם פה קראו את קץ הילדות, ומי שכן יכול להיות שכרה מזמן, אז אנחנו ניתן איזושהי סקירה כללית על מה אנחנו מדברים בקץ הילדות, מה הרעיונות המרכזיים שמובאים בו. ספר עם הרבה מאוד רעיונות, כיעל ספרי תור הזהב, ומכיל בערך את כמות הרעיונות כמספר הפנים שלו, אבל יש שם כמה רעיונות מרכזיים שחשובים להרצאה, ואני רוצה להתמקד בהן. אנחנו נצלול אחר כך להשפעות הגנוסיות. נגיד, לא שאלה, אבל לא שומעים אותך פה. כן, לא שומעים אותך, אני מאמינה שיש מיקרופון. יש מיקרופון, אין ברירה, נדבר על מיקרופון. שומעים יותר טוב? כן. אוקיי. אנחנו נמשיך ונסתכל קצת על ההשפעות הקלאסיות שמשפיעות על הרעיונות האלה בקץ הילדות, השפעות גנוסיות קלאסיות ורעיונות של הגל של רוח העולם. לא להיבהל, אני אסביר את הדברים האלה גם מי שלא נתקל בהם בעבר. ואנחנו נדבר קצת על נושא של טכנולוגיה בקץ הילדות, שקץ הילדות הוא ספר מיוחד מבחינת תור הזהב מהבחינה הזאת, מבחינת היחס של הטכנולוגיה, ומבחינת היעדר הטכנולוגיה כאלמנט המושיע. אני רוצה שאת המשפט הזה אני זורק כרגע לאוויר, אני רוצה שתחשבו עליו קצת, כי אנחנו נחזור עליו בסוף ההרצאה, ונראה שזה אחד הדברים שמייחדים מאוד את קץ הילדות. אז לא, אני הולך לתת ספוילרים לקץ הילדות. ספר בן 63 שנה. מי שלא קרא אותו עד עכשיו רצוי שיקרא, ומי שאני מצליח לספלל לזה אני אצא, יש מישהו שלא יכול לסבול את הרעיון, אז הוא יכול לקום ולצאת מההרצאה עכשיו. אוקיי, באותה הזדמנות, דרטניאן מצטרף למוסקטרים. פוזו, ניצן נאי, והומוס מספר את הסיפור שלי. אוקיי, בוא נתחיל. אז, קץ הילדות מתפרסם ב-53, הרומן השלישי של קארק שמתפרסם בסך הכל. הוא ידוע לפני זה, הוא כותב סיפורים קצרים, גם לפני מלחמת העולם השנייה, גם אחריה. ומבחינת כתיבת הרומנים זה באמת אחד מהרומנים המכוננים שלו, יחד עם איוב והכוכבים, שמתפרסם בערך באותה תקופה. הרחבה של סיפור קצר מ-1946, זוכה כמעט ברגע שהוא יוצא לביקורות יוצאות מן הכלל מקצה לקצה. נחשב עד היום לאחד מהספרים החשובים שקלארק כותב, ולמעשה לאחד הספרים המכוננים של המדע הבדיוני. ברוב רשימות 50, 100, whatever, ספרי המדע הבדיוני הטובים ביותר שנכתבים, הוא בדרך כלל מופיע שם, מכיוון שהוא נוגע בנקודות מאוד מאוד בסיסיות ומאוד מאוד עקרוניות, בשאלות שמדע הבדיוני עוסק בהן, ולפחות אחת, שתיים מהן מנסה לענות. קץ הילדות מורכב למעשה משלושה סיפורים שונים. הראשון הוא הסיפור הקצר המקורי, או החווה של הסיפור הקצר המקורי, Earth and the Overlords, The Golden Age ו-The Last Innovation. כל אחד מהם ניתן לקריאה בפני עצמו, יותר מעיינים לקריאה בסדר כרונולוגי, אבל מבחינת העיסוק בגיבורים או בדמויות עגולות, הספר הזה סובל מהבעיה שרוב ספרי תור הזהב סובלים מהם שפיתוח הדמויות הוא משני לפיתוח הרעיונות. ולכן כל אחד מהם מציג זווית שונה על התקופה, אבל הדמויות לא נורא מעניינות בפני עצמם. Okay. אז בואו נתחיל לדבר קצת על מה קורה בקץ הילדות. אז, בסיפור הראשון של קץ הילדות, חלליות חייזריות מופיעות מעל כדור הארץ, מופיעות מעל כל הערים המרכזיות, מפגש ראשון די טראומטי, ניסיון להשמיד את החלליות נגמר בזה שלא מצליחים, מובהר לחלוטין שהחייזרים שהגיעו חזקים הרבה יותר מכולם, חכמים יותר מכולם, אתה יכול לגשת למילאית בכל צורה שהיא, ומתחילה תקופה שבה העולם מתחיל להיות מנוהל לפי הכללים שהחייזרים
מודיעים לבני אדם שלפי הם נחיו. אז כל המלחמות מסתיימות ברגע זה, כי הטכנולוגיה של החייזרים היא כל כך יותר חזקה שאין טעם להילחם. כל ההתעללות בבעלי חיים נפסקת, כי החייזרים לא מוכנים בשום צורה שהיא שתהיה התעללות בבעלי חיים, אז קרבות השברים נפסקים, אתה רוצה רק מייחס לזה מקום. והעולם מתחיל להתנהל בעזרת תקשורת בין יושב ראש האום, שהופך להיות לאט לאט המנהיג של האנושות, מול אחד מהנציגים של החייזרים שפוגש אותו רק דרך שיחות במכשיר תקשורת, וכשהוא יושב בחדר ושומע את קולו בלי לראות אותו. בכלל, כל הסיפור הראשון עוסק בעובדה שהחייזרים לאט לאט מתחילים לעצב מחדש את החברה האנושית. הם מבטלים את המדינות, הם יוצרים קופים על בני האדם ויקים ישות פוליטית אחידה שתייצג את כל בני האדם, כי מבחינתם אין באמת הבחנה בין מדינות שונות, אנשים צריכים להתנהג בצורה מסודרת. הם מתחילים לתת טכנולוגיה שמשפרת את החיים של בני אדם, בתמורה לזה שבני אדם מוותרים על רוב החופש שלהם, ורוב הסיפור הראשון עוסק בשינויים הבסיסיים שהחברה עוברת, ובזה שאנשים עוצבנים שהם לא יודעים איך החייזרים נראים. הנקודה הזאת היא נקודה קריטית לחלוטין בסיפור הראשון, כולם נורא מתוסכלים בזה שהם לא יודעים איך החייזרים נראים. המתח שלו לא נבנה בצורה מדהימה, כי הוא עוסק רק שוב יותר טוב ברעיונות מאשר לכתוב סיפורים, אבל קיים איזשהו מתח מתמיד שנמצא לאור כל הסיפור הראשון של למה החייזרים מסתתרים. האם הם כל כך לא אנושיים שאנחנו לא נוכל לסבול להיות במגע איתם, או שהם נראים כל כך דומים לבני אנוש שאנחנו לא נהיה מסוגלים להיות תחתם. שלא נוכל לקבל את העליון שלהם, הם נראים דומים מדי אלינו. ובסוף הסיפור מסתבר שהסיבה שהחייזרים הסתירו את עצמם זה כי הם חיכו לדעתי 50 שנה עד שהמין האנושי התרגל מספיק לרעיון של איך החייזרים נראים, כדי לחשוף איך הם נראים, כי הם נראים כמו סטנים. אוקיי? זאת נקודה קצת מוזרה. כלומר, אתה עושה כלל לא המציא אותה, וכך פעמים סיפור יותר ישן שבו החייזרים שמגיעים נראים כמו הסטן, אבל זאת חייה קצת משונה למפנה הדרמטי של הסיפור הראשון, כי הוא לא נורא דרמטי. יש הרבה דברים יותר דרמטיים שקוראים כאן בסיפור הראשון. החברה הראשית לאט לאט משתנה. אחד הדברים הגדולים שארתור סי קלארק מתעכב עליהם הרבה מאוד בספר הזה, היא שלאט לאט האנושות מפסיקה להאמין בדתות. וזאת נקודה מעניינת בספר, כי מה שארתור סי קלארק אומר זה שהאנושות הייתה בכל מקרה בתהליך של לאט לאט עזיבת הדת בשביל הטכנולוגיה, ואז באו החייזרים, ונתנו מכשיר שהשמיד לחלוטין את כל הדתות של בני אדם, על ידי זה שהוא נתן להם לראות את העבר כמו שהוא היה במציאות. וזה מספיק. כי ברגע שבני אדם יכלו לראות 2,000 שנה אחור, הם הפסיקו להיות נוצרים, וברגע שהם יכלו לראות 5,000 שנה אחור, הם הפסיקו להיות יהודים, ושאר הדתות שלא מתבססות על סיפורים כאלה ואחרים לא מוזכרות, כי ארתור סי קלארק לא ממש מכיר דתות אחרות, אבל היהוד הנוצרות מפסיקה להתקיים בשנייה שבה מסתכלים 2,000 שנה אחורה לגבעה בירושלים ורואים שהצלוב לא כאן. ובזאת החייזרים צריכים לסלק לחלוטין את כל הדתות, כולם מפסיקים להיות דתיים ומתחילים להיות רציונליסטים. קשה לחשוב כמה יהירות צריך כדי להאמין שזה יעבוד. ויותר מזה, קשה להאמין כמה יהירות צריך כדי להאמין בזה כשאנחנו ממשיכים בספר ומגלים את העקרונות המיסטיים שארתור סי קלארק מאוהב בהם ומתחיל לדבר על הפרנורמליה לקראת סוף הספר. אבל זה אחד מהשינויים המרכזיים שהחברה האנושית עוברת, לפחות בסיפור הראשון. הסיפור השני מדבר על החברה האנושית שלאחר המפגש, שכבר יודעת שיש סטנים והם חזקים ויש להם את כל הטכנולוגיה שאנחנו צריכים, ולכן אין טעם יותר לעסוק במדע, כי בשביל מה לחקור מדע כשכל דבר מתקדם אפשר לקבל מהם מתישהו, ולאט לאט מפסיקים לעסוק באומנות, כי בשביל מה ליצור דברים חדשים אם הכל כבר ידוע. החייזרים מודיעים, גם האוברלורדים של שליטי העל, מודיעים לבני אדם שמעכשיו לא יוצאים יותר לחלל, אתם יכולים לעשות מה שאתם רוצים על כדור הארץ, אבל אסור לכם לצאת לחלל. ולאט לאט העולם נכנס למעין מצב של סטגנציה, שבו לא כך יוצרים דברים חדשים, המדע מפסיק להתקיים, אומנות לאט לאט מפסיקה להתקיים, אנשים לא רואים טלוויזיה בעיקר, יושבים בבית,
רואים טלוויזיה, והרב פוסק לך מציין בדעתה, הסיפור השלישי לדעתי, שגם עזרה שבו אנשים מבלים 3 שעות ביום לראות טלוויזיה. משווים לחלוטין את היצירתיות האנושית. הסיפור השלישי עוסק בסיפור השני, אנחנו הולכים לראות שהשליטי העל מתעניינים מאוד בפרנורמל. מתעניינים בטלפתיה ומתעניינים בראיית הנולד, ולא כך ברור למה הם רוצים את זה, אבל ההנחה היא שזה מתוך איזושהי חיבה אנתרופולוגית לחקור את הגזע שהם הגיעו לה ואת האמונות התפלות שלו, גם אחרי שהדעת הושמדה לחלוטין, עדיין יש אנשים שמאמינים בטלפתיה. זה עובד. הסיפור השני כולל בחור שמגיע לספינה שלהם, מתגנב לספינה, מגיע ונוסע לכוכב הלכת שלהם, יש להם כמובן מערכות שלנו במהירות קרובה למהירות האור, כי לכולם יש. הסיפור השלישי עוסק בניסיון של בני אדם להחיות מחדש את התרבות האנושית. עוסק בקבוצה של אנשים שיוצרים ומקיימים חברה חדשה של אומנים, של משכילים, שמנסה להחיות את היצירה האנושית בנפרד מהשליטה של שליטי העם, ואז מגלים בטוויסט די לא סביר, שלמעשה הסיבה ששליטי העל הגיעו זה כי לבני אדם יש פוטנציאל להתעלות מעבר לעולם החומרי, להפוך לתבונת תאורה ולהצטרף למוח העל, שהוא זה ששולט בשליטי העם. זה מתחיל אצל הילדים, כל הילדים מתחילים לפתח כוחות טלפתיים וטלקינטיים, וכל הילדים שנולדים מפתחים כוחות כאלה, וזה בדרכם להצטרף למוח העל, והסיפור נגמר בזה ששולחים את כל הילדים באוסטרליה, בני אדם לאט לאט מתים כי הם לא רוצים להביא אותם לילדים, והילדים שחיים באוסטרליה, מתחילים לשחק עם המסלול של הירח ולשנות את הפנים הפלנטריים, ואז שליטי העל עוזבים, כי זה השלב האחרון, לפני שהם התעלו והצטרפו למוח העל שנמצא אי שם, בזמן ששליטי העל ימשיכו להסתובב בגלקסיה ולחפש גזעים בשביל להעביר את המצב שבו הם יוכלו להצטרף למוח העל, כי, וזה הטוויסט הנוסף בעיה, שליטי העל נורא אומללים, כי הם לא יכולים להתעלות ולהפוך לתבונת טהורה, נידון עליהם להיות קשורים לעולם החומר, ולשרת את התבונה הטהורה ולחפש את הגזעים. אז זה בגדול הרעיון של הסיפור. הוא די מוצלח, הוא קריאה שותפת, מרתקת, הרעיונות עדיין מעניינים עד היום, אבל בבסיסו של דבר, זה סיפור קצת מוזר, כי הוא מורכב משני רעיונות שרוצים במקביל, ולא כל כך מצליחים להסתדר ביניהם. אם אנחנו מתחילים להסתכל על מאיפה האוטוסיקלאב שואב את המקורות שלו, כשהוא מתחיל לדבר על הסיפורים, אז הדואלי של המפגש הראשון, כלומר, את המפגש הראשון אפשר לתאר ומתואר בתקופה הזאת כמפגש דואלי. בני אדם יכולים להגיע לתרבות חדשה, או התרבויות החדשות יכולות להגיע אליהן. יש דואליות של מי יותר חזק, מי מגיע למי, בני אדם כחסרי יכולת, די סטנדרטי. כלומר, הרעיון שחזרים מגיעים והם יותר חזקים מבני אדם ומעצבים מחדש את החברה האנושית, הוא לא רעיון שאתה מוציא כלל מוציא. גם הרעיון של חוסר הבגרות של האדם הוא רעיון מאוד נפוץ במדע הבדיוני של שנות ה-50. בני אדם לא מספיק בוגרים כדי להתמודד עם היכולות שיש להם, עם המדע שהם פיתחו. פצצת האטום היא הדוגמה לזה. לתת לבני אדם פצצת אטום זה כמו לתת לילד אקדח טעון. ולכן הם צריכים שמישהו ישגיח עליהם ויכווין אותם לקראת בגרות שתאפשר להם לקחת את מקומם בדרך כלל. אז גם זה לא רעיון חדשני בספר הזה. שליטי העל הם הדוגמה הסטריאוטיפית לחייזרים. הם יודעי כל, הם חושבים על הכל, יש להם אמצעים טכנולוגיים שמופיעים ברגע שהם צריכים אותם. הם מוסרית מושלמים לחלוטין. הם לא נורא מעניינים כמעט את הנקודה שבה מבינים את החולשה שלהם. מה שמתחיל לייחד את הספר הזה זה השילוב של דת, טכנולוגיה ומיסטיקה. ארתור סי קלארק מאמין בשני דברים שאפשר להאמין בו זמנית, אבל זאת דרך מעניינת להסתכל על העולם. שהטכנולוגיה יכולה להשמיד לחלוטין את הדת, על ידי זה שהיא תחשוף את האמת. ומצד שני, שיש בבני אדם כוחות נסתרים שלא ניתן להבין באמצעים מדעיים, שמאפשרים להם להתעלות ולהפוך לתבונת טהור. ושתי אמונות האלה קיימות בספר בו זמנית, הן מופיעות לזמנים קצת שונים, אז הדיסוננס קצת יותר חריג. אבל זה קצת מוזר. כלומר, כשאנחנו חושבים על ספר מדע בדיוני, בעיקר כשאנחנו חושבים על קתרזיס, או הפתרון הסופי לספר מדע בדיוני, אנחנו לא חושבים על להכניס יכולות טלפתיות שמופיעות מאיפשהו ומאפשרות לבני אדם להתעלות ולהצטרף לתבונה העליונה, שהיא כל יודעת, כל יכולה.
זה מרגיש קצת מוזר, זה מרגיש לא טבעי לספר מדע בדיוני, בפרט שהמסר המרכזי שלו הוא שהטכנולוגיה יכולה להציל אותנו מעצמנו. ואני שואל לך מאיפה זה בא. כי אם זה, היה, אם זה היה לא מובן לחלוטין, הספר הזה לא היה מצליח. ספרים שמצליחים בדרך כלל נוגעים בנקודות של נקודות עמוקות בתפיסה שלנו, ולכן הם מצליחים, ולכן גם היום, 50 שנה, 60 שנה אחרי, הספר הזה עדיין נקרא. אז שאלה מעניינת היא, על מה אורסית לא רק מדבר? כשהוא מציג לנו עולם שבו כל הדתות הן שקריות, אבל האדם יכול להתעלות ולהפוך לאלים. ואנחנו יכולים להתחיל להבין את זה כשאנחנו שומעים, כשאנחנו מתחילים לראות את האדם הסופי של גזעים תבונים, כמו שאורסית לא רק מדבר עליו. המדע הבדיוני שואל שאלה שהיא שאלה גדולה. מה קורה לגזעים תבונים בסופו של דבר? ואנחנו רואים שלוש תשובות קנוניות במדע הבדיוני לשאלה הזאת, בגדול. H.G. Wells, במכונת הזמן, עונה תשובה שגורלם של גזעים תבונים זה להיות כפופים לאבולוציה, הם יוחלפו על ידי גזעים מתאימים יותר, וזה מאבק דרוויאני תמידי, שימשיך ויתקיים עד קץ הדור, אין יעד סופי, אנחנו נמצאים בתוך מחזור גזעים תבוניים במקרה פרטי. C.S. Lewis עונה על השאלה הזאת ב-Out of the Silent Planet בצורה שהיא שונה לחלוטין. הוא בא ואומר, גורלם של גזעים תבוניים הוא הגאולה, והיא יכולה להגיע רק דרך האמונה באלוהים. C.S. Lewis הוא כותב נוצרי בסופו של דבר, והגזעים התבוניים שלו, המטרה העליונה שלהם, היא הגאולה הנוצרית. ואלתור סי קלארק בא ומביא תשובה שלישית, שהיא גורלם הסופי של גזעים תבוניים היא להתעלות ולהתחבר למשהו גדול מהם. להפוך את עצמם לאלוהים, או להיות לכודים לנצח בתוך איזושהי פסגה חומרית טכנולוגית שמביאה רק לאומללות. כי שליטי העם מלומללים, הם רואים את זה באופן לא מובהק לספר השלישי, העובדה שהם הגיעו לתבונה עילאית והם חכמים והם טכנולוגיים והם טסים בגלקסיה, מסיבה להם רק אומללות, כי הם לא יכולים להתחבר אל המוח על הכל יודע והכל יכול. והרעיון הזה הוא לא רעיון חדש. הרעיון הזה הוא רעיון בסיסי, שמופיע בהרבה מאוד מהתורות הגנוסטיות. בגדול, גנוסטיקה זה שם מאוד גדול להרבה מאוד תורות שמתחילות להתפתח בערך מהמאה הראשונה לספירה, ועד התקופה הקלאסית שלהם מיד המאה ה-14, שם הכנסייה הורגת את הזרם הנוצרי הגנוסטי האחרון. יש הרבה מאוד רעיונות משותפים, אבל אחד מהרעיונות הבסיסיים שחוזר שוב ושוב במחשבה הגנוסטית, הוא שהעולם שאנחנו חיים בו הוא עולם שקרי, והוא נוצר על ידי אל נחות, מה שנקרא דמיורג. עולם חומר הוא רע בעיקרו, והעולם האמיתי הטוב, האלוהים האמיתי הטוב, הוא אלוהים גשמי, שלא מתערב בעולם הזה. והמטרה שלנו כבני אדם, היא למעשה לעזוב את עולם החומר הזה, ולהצטרף אל העולם הגשמי, הגבוה יותר, שהוא עולם הטוב. זו תפיסה שהולכת וחוזרת, וכל 100 שנה פחות או יותר יש לנו כתות נוצריות שבאות ומעלות את הרעיון הזה, ובערך כל 100 שנה הן נרצחות במסעות צלב כאלה ואחרים. אבל הרעיון הבסיסי הזה חוזר שוב ושוב במחשבה מערבית. הוא רעיון מאוד מערבי. כשאנחנו מסתכלים על דתות אחרות, התפיסה של העולם החומרי כעולם הרע, גם לדתות שמאמינות שהמטרה העליונה היא לעזוב את העולם החומרי, אין תפיסה של העולם החומרי כעולם רע, כעולם נחות שנוצר על ידי מישהו שמטרתו להמלל אותו. תפיסה מאוד מאוד יהודו-נוצרית, והיא באה בגדול מתוך תפיסה יהודו-נוצרית של האפוקליפסה כתהליך מהפכני. היום כשאנחנו חושבים על האפוקליפסה, אנחנו בדרך כלל חושבים על אפוקליפסת הזומבים או אפוקליפסה הגרעינית, איזושהי השמדה טוטלית פסימית. אבל החשיבה המקורית על האפוקליפסה היא דואלית. יש בה את האלמנטים הפסימיים, ויש בה באותה מידה את האלמנטים של יצירת העולם השונה לחלוטין. כשהכתות של המאה הראשונה לספירה מדברות על האפוקליפסה, הן מדברות על מצב שבו כולנו נבלד מחדש בגופים המושלמים, ונחיה לנצח במלכות השמיים. האפוקליפסה לא חייבת להיות תהליך הרסני, אבל היא תמיד תהליך מהפכני. היא תהליך שמשנה את המסגרות הפוליטיות שלנו, היא תהליך שמשנה אותנו, והיא תהליך שמאפשר לנו להתקרב יותר אל הישות העליונה. וזה נוגע בנקודה השנייה שהיא מופיעה אצל קלארק בצורה מאוד מובהקת, והיא נקודה פרקטית גנוסטית קלאסית. השיטה הפוליטית לא יכולה לעבוד.
אי אפשר לקבל את השינוי הזה. בני אדם לא יכולים לקבל את השינוי הזה, את ההתקדמות הזאת, מתוך השיטה הפוליטית בתהליך הדרגתי. המדינות בעולם של קלארק לא עובדות. הן מביאות לסכסוכים, הן מביאות לשנאה. הדרך היחידה היא שיבוא גורם חיצוני ויכפה את המסגרת הפוליטית שתאפשר לתנאים כדי שכולנו נתעלה ונהפוך ליצורי העל. אין אפשרות לתהליך הדרגתי, הוא חייב להיות תהליך אפוקליפטי. העולם בכדור הארץ, אצל נוסי קלארק, נחרב בסוף הספר, והאנושות מושמדת, מכיוון שאין מקום לקיים בו זמנית גם את האנושות הרגילה וגם את האנושות שמתעלה. התהליך חייב להיות תהליך אפוקליפטי, לא ניתן להתעלות בתהליך הדרגתי. הדואליות חומר רוח היא קלאסית מהגנוסטיקה, דיברנו עליה כבר, היא אחד הרעיונות המרכזיים, ואצל קלארק היא מובאת בצורה מאוד מובהקת שאנחנו משווים בין שליטי העל לבין בני האדם שמתעלים. המטרה העליונה של כל גזע היא לעזוב את העולם החומרי ולהצטרף לשליטי העל. והתהליך הזה הוא תהליך שלא ניתן להבין אותו באמצעים רציונליים. ההתעלות הזאת לא ניתן להבין אותה אצל קלארק ואצל התפיסות הגנוסטיות הראשוניות, כתהליך שנובע מתוך איזושהי תהליך הדרגתי, שבו אנחנו מתקרבים לאט לאט ולומדים על עצמנו יותר. זה תהליך שכתהליך אפוקליפסי הוא תהליך שלא ניתן להבנה. כלומר, יום אחד כולנו מתעוררים, ובין אם אנחנו נוצרים שמאמינים שיום אחד יהיה הראפצ'ר וכולנו נלקח למלכות השמיים ונתולד מחדש, ובין אם ארתור סי קלארק מאמין שבנקודה מסוימת כל הילדים שנולדים יפתחו כוחות טלקינזם שיאפשרו להם להתעלות, התהליך עצמו הוא לא תהליך שניתן להכיל אותו בתוך העולם החומרי, ולא ניתן ללמוד אותו ולא ניתן לשלוט עליו. תהליך שחיצוני לחלוטין. ודמות שליט העל, ולמעשה דמותו של האלוהים הדואלית, קיומו של האלוהים הרע, שהחומרי, ודמותו של האלוהים הנשגב שלא ניתן לתפוס אותו, מופיע זה קלארק בצורה מאוד ברורה, כשאנחנו מבינים את המערכת היחסים בין שליטי העל לבין מוח העל. שליטי העל, למרות שהם חזקים בהרבה מבני אדם, באים בנקודה מסוימת ואומרים לבני אדם, גם אנחנו נשלטים על ידי מישהו. והמישהו הזה הוא גבוה יותר, הוא גשמי יותר, הוא תקשר איתנו מאז שאנחנו זוכרים, אנחנו לא מבינים אותו, אנחנו לא יודעים אותו, הוא נותן לנו את ההוראות שלנו ואנחנו עושים את זה, וכל תפקידנו הוא להיות המיילדת שמאפשרת לגזעים להתעלות על עצמם, להתעלות מעל העולם החומרי ולהגיע למדרגה גבוהה יותר. לפני שנמשיך שאלות. אז אם דיברנו על ההשפעות הגנוסיות הקלאסיות, הגל באזור המאה ה-18 לוקח ונותן איזה טוויסט חדש. הוא בא ואומר, אם הגאולה הגנוסית הקלאסית היא דרך התקשורת עם האלוהים העליון, ואם אנחנו מדברים על מאפייני הגאולה הפרוטסטנטית, שלא ניתן לעבוד כדי להיגאל, הגאולה היא חסד אלוהי, היא ניתנת לבן אדם בלי שהוא יעשה שום דבר, ושום דבר שאדם לא יעשה, לא יכול לגרור לזה שהחסד אלוהי יגיע אליו ויגאל אותו. הרי שאצל הגל הוא מתחיל לדבר על הגאולה הפנימית. הוא מתחיל לדבר על זה שההתעלות הזאת צריכה להגיע מתוך חקירת האני. האדם הוא זה שמתעלה ומצטרף והופך להיות האלוהים, ולא האלוהים הוא זה שמעלה את בן האדם ומצרף אותו אליו. התפיסה הזאת לפיה הגאולה היא פנימית ולא חיצונית, כמעט לא מופיע אצל קלארק בספר הזה, אבל כשאנחנו מתחילים להתחקות אחרי יצירות מדע בדיוני, ובפרט יצירות מדע בדיוני טרנס-הומניסטיות, שמדברות על מה גורלו של האדם, על כך שגורלו של האדם להתעלות מעל העולם החומרי, אנחנו רואים מקלארק והלאה מעבר מאוד מאוד חזק לכך שאם נבין את העולם מספיק טוב, ואם נהיה מדענים מספיק טובים, ואם נבנה מחשבים מספיק חזקים שנוכל להעלות את הזיכרונות שלנו לתוכם ולחיות בנצח בתוך עולם קיברמטי, נוכל להיגאל. נוכל להשתחרר מכבלי החומר של העולם הזה, ולמעשה נהפוך להיות אחד עם האלוהים בעזרת הטכנולוגיה. זה רעיון שהגל כבר מדבר עליו, בכך שהגאולה העצמית מתקבלת על זה שאנחנו חוקרים את הטבע. שהגאולה היא לא תהליך אנושי פנימי, אלא היא תהליך שבו האדם נהיה מודע לעצמו, והיקום נהיה מודע לעצמו, וכל היקום כולו הופך להיות מחומר טיפש לחומר חושב. ואם אנחנו מסתכלים על ריי קורצוויל, אחד מהכותבים החשובים ברעיון הסינגולר, ברעיון הפוסט-הומניזם,
אריק קורצוויל מדבר על זה שלאט לאט, בעזרת ננו-טכנולוגיה ובעזרת שימוש במדע יותר ויותר מתקדם, נוכל להפוך את כל החומר הטיפש ביקום לחומר חושב, נוכל לבנות מחשבים שיהיו בנויים מהכמה בודדים, ולאט לאט כל היקום יעשה מודע לעצמו, כל היקום יעשה חושב, ואנחנו כבני אדם נוכל להיגאל מכבלי החומר שלנו ולהתעלות אל העולם הקיברנטי, שהוא העולם הגשמי הגבוה יותר. סטרוס מדבר על זה בצורה מאוד מופקת באקסלרנדו, מי שלא קרא יצירה מרתקת, שעוקבת אחרי השלבים של יצירת חברה פוסט-סינגולרית, ואחד הנקודות המפנה המרכזיות שם זה החומר שהופך להיות חושב. אני אסיים בשקף ואז שאני מתקדם. ובסופו של דבר אף אחד מהרעיונות האלו לא רעיון חדש. כי כשקלארק לוקח ושם את הגאולה באיזשהו שלב ביניים, הגאולה היא קלינית, האדם מגלה את הכוחות הצפונים בתוכו, ומתוך כך נגאל מתוך עולם החומר ומצטרף לישות העליונה. וכשאנחנו מדברים על כתיבה פוסט-סינגולרית, המדע מאפשר לנו להתעלות על המגבלות של החומר ולהפוך את עצמנו לחומר חושב ולהתעלות מעל העולם הזה, בין אם אנחנו מצטרפים לעולם הקיברנטי, בין אם אנחנו הופכים לתמונת טהורה. האדם הוא משהו שיש להתגבר עליו. האדם הוא שלב ביניים שנמצא איפשהו בין המיקרוב לבין הישות התבונה הטהורה, ואנחנו נמצאים היום בשלב שבו אנחנו שואלים מה הכלים שיש להתגבר עליו. אז כאן כבר הוא אומר, הצורה שבה נממש את יהודנו הסופי היא בעזרת כוחות מיסטיים, שאנחנו לא מבינים, אבל הם צפונים בתוכנו. כותבים פוסט-סימולריים, מדברים על, אנחנו נממש את זה בעזרת טכנולוגיה, שתאפשר לנו להתעלות על עצמנו, לכבוש את האדם ולהגיע לפוסט-קומנס. כן, אני חושב. הוא זוכר מדע בדיוני או מדע? מה? הוא עושה לו, טוב, בתיקן של הסימולריים. אני חושב שיש לו הרבה כמדעים. אני לא זוכר שהוא כתב מדע, ורד שכותב מדע בדיוני פוסט-סימולרי לא רע בכלל. אבל קורצוויל, לדעתי, מתעסק באנליזה של מערכות, ואולי בתבונה מלאכותית. לא סבור. אבל הוא כותב מדע בדיוני? לא, קורצוויל אני לא חושב שהוא כותב מדע. זה ותיקן של הפוסט-הומניזם הסינגולרי. אפשר לומר. הנושא האחרון שאני רוצה לדבר עליו הוא הטכנולוגיה בקץ הידוע. כי... טוב שהפניתם לתשומת ליבי. האיורים במצגת לקוחים מתוך קונספט ארט לסרט שהיה אמור לעשות לקץ הילדות מתישהו בשנות ה-70. מעולם לא נעשה, אבל יופי של ציורים. אתם תופסים בצורה מאוד יפה את הרוח, גם אם לא את העובדות באופן מדויק של הספר. שמעתי שסייפר חושבים לעשות מיני סדרה שמוססת על זה. קצת מוזר שלא איבדו את זה, אני חושב בעוני המוחלט של הרעיונות שיש כרגע את הסרטים בהוליווד. אבל זה סרט של עולם לא יעשה, אבל אני מאוד אוהב את הקונספט. אוקיי, כן. שום דינוזאור? כן, שום דינוזאור. יש לזה קודם זה קופי? לא. ארוח, הוא נאמן לארוח, הוא לא דווקא נאמן לסרט. אוקיי, כשאנחנו מסתכלים באופן כללי על ספרי מדע בדיוני משנות ה-50, אחד הגורמים הדומיננטיים שם זה המקום של טכנולוגיה בחברה האנושית. שנות ה-50 הם, וכתיבת תור הזהב בכללותה, מאמינה שהטכנולוגיה היא דרכו של האדם להתעלות מעל עצמו, להתעלות מעל הטראומה של מלחמת העולם השנייה, ולמעשה ליצור את העולם הטוב יותר או להשמיד את העולם. יש, אם אתם הולכים וקוראים סיפורים בשנים משנות ה-50, הדואליות הזאת קיימת אפילו אצל אותם סופרים. קשה להחליט האם הטכנולוגיה תביא לזה שנוכל לצאת אל הכוכבים ולהגשים את יהודנו, או שנשמיד את עצמנו בדרך. אבל העיסוק בטכנולוגיה הוא עיסוק קריטי, כי אנחנו מדברים על תקופה שהיא תקופה מרתקת מבחינה מדעית. כמה מהתגליות שמשנות את העולם בצורה נגישה לחלוטין הופכות להיות בשנות ה-50. אם זה המסע לחלל, שהוא מדהים, כלומר, לא ניתן לתאר את תחושת הפלא שהמסעות לחלל והמדע שמתלווה אליהם יוצרים אצל אנשים בתקופה הזאת, ואת הצורה שבה המדע הבדיוני מזהה את תחושת הפלא הזאת, ורץ קדימה להשלים אותה בסיפור המדע הבדיוני ולנסות לפרש בין העולם של האנשים שחיו לפני התקופה הזאת, לאנשים שעברו את התקופה הזאת, ניסיון להקטין את הפער בין תפיסת העולם שלהם, שפתאום משתנה לחלוטין כתוצאה מהמדע. וקץ הילדות
לפחות בחלקו, ממש מנסה לגעת בזה. הטכנולוגיה היא גורם מהפכני. היא מאפשרת לעולם לבטל לחלוטין את הרעב, לבטל לחלוטין את העוני. אף אדם לא צריך לעבוד יותר, אנחנו עובדים על חברה שהיא חברת פוסט מחסום, חברה שלאחר מחסום. אנשים עובדים כי הם רוצים, שליטי העל נתנו לנו את כל הכלים הטכנולוגיים שאנחנו צריכים כדי לשפר את עצמנו. הטכנולוגיה הצליחה להרוג את כל הדתות. זאת נקודה שארתור סי קלארק מדבר עליה הרבה יותר מדי, והיא נקודה קריטית בספר הזה. כל הדתות הממוסדות, אולי חוץ מזרמים של הבודהיזם, מתים כי הבאנו כלים טכנולוגיים שהוכיחו לאנשים שהבסיס ההיסטורי של מה שהם האמינו בו לא קיים יותר. הרעיון שהטכנולוגיה יכולה לקחת ולשרש או להחליף משהו שהוא מובנה בתרבות האנושית, בערך מאז שהתחילה התרבות האנושית, הוא רעיון קלאסי של תור הזהב. מצד שני, ארתור סי קלארק מציג את הטכנולוגיה, בעיקר בסיפור השני והשלישי, כגורם אפוקליפטי. למה אני מתכוון? החברה שלאט לאט מיוצרת בעזרת השפע הטכנולוגי היא חברה מתה. היא חברה מתה מבחינה מדעית, היא חברה מתה מבחינה תרבותית, היא לא מסוגלת ליצור יותר. הטכנולוגיה הביאה את האדם למצב שבו נוח לו, הוא לא צריך להתאמץ בשביל שום דבר יותר, הוא לא צריך לעבוד בשביל שום דבר יותר, וברגע שהוא לא צריך לעבוד הוא גם לא עובד. אז שום דבר חדש לא נוצר, והתרבות האנושית נמצאת במסלול איטיח, בטוח, לקראת התנוונות מוחלטת. אלמלא היכולת שלה להתעלות, להשתמש בכוחות המיסטיים שלתוכה, ולבצע את הקפיצה הגדולה קדימה. הרעיון הזה, שבו שתי אפוקליפסות מתחרות אחת לשנייה. הראשונה היא אפוקליפסה שנגרמת כתוצאה מהניוון שהטכנולוגיה מביאה לנו. והשני, האפוקליפסה שמגיעה כתוצאה מהיכולת שלנו להתעלות מעל המגבלות האנושיות שלנו, היא המאבק הקלאסי שהגיע בתאם, ושל מידה מסוימת גם מיד שנתייחס אליו, בקור מעזר הטוסטו, בשאלה של המאבק בין האדם האחרון, שהוא מובן, והוא לא מסוגל לכלום, ואין לו את האנרגיה היצירתית יותר, לבין האדם העל שמתעלה מעל המגבלות שלנו. עכשיו, מיד שלוקח את זה לכיוון מסוים, ארתור סי קלארק לוקח את זה לכיוון אחר, אבל הרעיון שיש לנו שני אפוקליפסות שמתחרות אחת בשנייה הוא רעיון שהוא הרבה יותר עתיק מהמדע הדיוני, וארתור סי קלארק מביא כאן את הצד השני של הטכנולוגיה, שמעטים הסופרים בדור הזה שמדברים עליו, שהטכנולוגיה לא תשמיד אותנו בעזרת פצצת אטום אחת, היא תשמיד אותנו לאט לאט על איזה שהיא תגרום לנו לרצות פחות ופחות. ובסופו של דבר הרוח האנושית מנצחת. כי הסיפור, קץ הילדות יכל גם להיגמר בזה, שבני אדם משלימים עם זה שהם לעולם יצאו מכדור הארץ, והם חיים, ומעבירים, הגזע האנושי ממשיך לחיות ולא עושה שום דבר מעניין. אבל הרוח האנושית מנצחת את הניוון הטכנולוגי, והרוח האנושית מנצחת את המגבלות של העולם החומרי. והרעיון שבו הרוח האנושית יכולה לנצח את הטכנולוגיה, הוא עוד אחד מהרעיונות הקלאסיים של שנות ה-50. ארתור סי קלארק נותן כאן תמונה מאוד חריגה בנוף הזה של איך הרוח האנושית מנצחת, כי בדרך כלל אנחנו מדברים על הרוח האנושית שמנצחת דרך הגיבור הבודד, דרך האדם שמתגבר על המכשולים ומסוגל לעשות, ולא דרך עיגון הכוחות המיסטיים שקיימים בבני אדם והתעלות. אבל פה יש את השילוב המעניין, ואני חושב שמה שהופך את קץ הילדות הוא אחד מהספרים המעניינים של המדע המדיני, ואחד הספרים שאנחנו עדיין ממשיכים לדבר עליהם. העובדה שארתור סי קלארק משלב כאן את הרעיון הגנוסטי, שבו העולם שבו אנחנו חיים ועולם החומר הוא עולם שאנחנו כלואים בו, ומטרתנו היא למעשה להשתחרר מכבלי העולם הזה, ושהטכנולוגיה לא תצליח לעשות את זה, אלא שאנחנו צריכים איזושהי רוח אנושית שהיא על טכנולוגית ועל מדעית ולא נתפסת, אלה שני רעיונות שרצים עמוק מאוד בתרבות המערבית. רעיונות שקיימים אצלנו, המאבק בין דתות ממוסדות ותפיסות גנוסיות הוא מרחק מאוד עתיק בחברה המערבית. אני רוצה להיות מצליח כאן להתחבר לזרם תודעתי, לשאוב ממנו, ואני חושב שזה אחד הדברים שהופך את קץ הילדות לספר שעדיין רלוונטי גם היום. כי השאלות על מה אנחנו יכולים לעשות בעזרת טכנולוגיה חומרית, ואיפה הרוח האנושית נשארת בעולם הזה, ולאן לעזאזל אנחנו הולכים כגזע, הן שאלות שאנחנו עדיין ממשיכים לעשות. הייתה שאלה. הטכנולוגיה
השליטי העל נותנים לאנושות. זה רק עניין של לעשות את החיים כאילו מאוד נוחים ובריאים וארוכים, או שזה עניין של גם בשם, נגיד, שאתה אומר שהפסיק המחקר המדעי, זה בגלל שכביכול אנחנו יכולים פשוט לגלגל את כל התשובות לשאלות שם, או שפשוט נוח לנו שזה. אז איך שקלאר מציג את זה, זה לא שכל המידע האנושי נמצא בידי בני אדם ולכן הם מפסיקים לחקור. הם פשוט הגיעו למסקנה שלא משנה כמה הם יתאמצו, הם לא יוכלו לגלות משהו ששליטי העל לא יודעים כבר ולא יכולים לתת להם, אז בשביל מה לתרוך? שזו תפיסה קצת מובדת של המדע, כי אתה לא חוקר רק בשביל להגיע לתוצאה, אתה חוקר בשביל תהליך החקר, יש בו יופי משל עצמו, יש בו עניין משל עצמו. קשה להאמין שכל המדענים בעולם החליטו יום אחד של אוקיי, נראה לנו שכאילו כל מה שאפשר לדעת מישהו אחר יודע ולכן אפשר להפסיק לחקום, אבל זה חלק מהניוון שהארטוסיק רק מנסה להביא, שהוא גורלם של גזעים שלא מסוגלים להתעלות ולהשתחרר מעולם החומרי הזה. אוקיי, אני אתן את מה לשאלות בסוף. אז, על מה דיברנו כאן? דיברנו על קץ הילדות של ארטוסיק רק, ודיברנו על הצורה שבה ארטוסיק רק ניגש לשאלה שהיא שאלה מאוד עמוקה, מה גורלם הסופי, מה גורלנו הסופי כגזע, לאן אנחנו הולכים מכאן, ובא ועונה לנו את התשובה השלישית, שהיא לא אומרת אנחנו לכודים בתוך מאבק אבולוציוני ואין לנו שום דבר מיוחד, והיא לא אומרת אנחנו צריכים הצלה מלמעלה שאיזשהו אלוהים חיצוני יבוא ויציל אותנו, אנחנו מסוגלים בעצמנו להתעלות ולהגיע לשלב הבא בקיום שלנו כגזע. דיברנו קצת על השילוב המאוד מוזר שיש בספר בין אנטיתאיזם, מיסטיקה וגנוסטיקה, ארתור סי. קלארק מאמין שטכנולוגיה יכולה למחוק לחלוטין את כל הדתות והמוסדות, אבל שיש בתוכנו כוחות מיסטיים שלא ניתן להבין אותם ושהם הצורה שבה ניקהל. ודיברנו בעיקר על מאיפה הרעיונות האלה מגיעים. ראינו שהרעיונות האלה לא הומצאו על ידי ארתור סי. קלארק, הוא שואב מתוך מחשבה מערבית של קרוב ל-2000 שנה, שעוסקת בתשובות ושאלות כאלה. דיברנו קצת על סוגי האפוקליפסות. דיברנו קצת על ההבדל בין האפוקליפסה, שתי האפוקליפסות שארטוסיק רק מדבר עליהן. הניוון שנובע כתוצאה מהיעדר הרצון והיעדר האנרגיה ועיבוד עיבוד החיוניות האנושית, והאפוקליפסה של השינוי, שבה אנחנו משנים לחלוטין את התפיסה שלנו לחברה, היקום עצמו נהיה שונה לנו פתאום, ואנחנו צריכים ליצור סדר חברתי חדש לחלוטין. ודיברנו קצת על איך הדברים האלה ממשיכים להתפתח במחשבה של המדע הבדיוני והטרנס-הומניסטית עד היום. יש זרמים גנוסטיים מאוד חזקים בתוך התנועה הטרנס-הומניסטית. אנחנו רואים אותם היום בעיקר בעבודות על העלה למרחב הסייבורנטי, של ניתוק האדם מכבלי העולם החומרי, של הפיכת היקום למודע לעצמו. ארתור סי. קלארק מביא בעבר הכוכבים את המקרה הראשון בספרות המדע הבדיוני, שבה בני אדם מעלים את עצמם למחשב. אנחנו צריכים להשתחרר מעולם החומר הזה וחיים במחשב הזה לנצח. ולמעשה זה מביא אותנו, אני רוצה לסיים עם תפיסה שנקראת האפוקליפטיק AI, או התבונה המלאכותית האפוקליפטית, שטוענת שבמאה ה-20 יש זרם מאוד חזק, שהוא קרוב למודע, שלפיו יום אחד כולנו נגאל ברגע שתהיה תבונה מלאכותית חזקה מספיק, שתוכל להעלות כולנו לענן, או למחשב, העולם כפי שאנחנו מכירים אותו יחדל מלהתקיים, החברה האנושית כפי שאנחנו מכירים אותה תחדל מלהתקיים, וכולנו נגאל ונבלד מחדש בתוך האלוהים הקיברנטי, שיאפשר לנו להגיע לשלב הבא לגן העדן המובטח שלנו. תודה רבה לכם על ההרצאה. כשאנחנו מדברים על תור הזהב של המדע הבדיוני, אנחנו מדברים על התקופה של קצת לפני מלחמת העולם השנייה ושנות ה-50, שבה השמות הגדולים של המדע הבדיוני, כמו שאנחנו קוראים אותם, אסימוב, קלארק והיילן, הם השלושה הגדולים, כותבים את רוב העבודות שלהם. המדע הבדיוני מקבל קפיצה עצומה למיינסטרים, כלומר, כולם קוראים מדע בדיוני, היכולים של המדע הבדיוני נמכרים המון, והכתיבה נשלטת בעיקר על ידי כתיבה שמדברת על הטכנולוגיה כמשהו שיציל את בני האדם, הרבה מאוד כתיבה טכנולוגית, הרבה מאוד עיסוק במסע לחלל. המסע לחלל הוא חדש, המדע הבדיוני בא בשביל לקשר בין עולם שבו אין מסע לחלל לעולם שבו יש מסע בחלל, ובא לתת את התשובות שלו לגבי מה מסע לחלל ייתן לנו. זו הטכנולוגיה הנחשבת המרכזית ופצצת האטום.
שהמדע הבדיוני מנסה, שוב, לגשר בין עולם שבו בני האדם יש כוח השמדה מוגבל, לעולם שבו האנושית יכולה באמת להשמיד את עצמה. תור הזהב מסתיים, או מתחיל עידן של ה-New Age, בערך באמצע השנות ה-60, שסופרים חדשים שלא כך מקבלים את התפיסות הספרותיות של כותבי תור הזהב נכנסים, סופרים כמו קארל נויסון, מורקו, שמתחיל לערוך את New World, בלארד, והסופרים, ביג טרייק, פרודי סימק, סמואל דלייני, יחסים סופרים חדשים שמתחילים לדבר פחות על מדע בדיוני טכנולוגי ויותר על מדע בדיוני חברתי. אז זה בערך איפה שאנחנו מסיימים בגדול את מה שמכונה תור הזהב. ובאיזה עידן אנחנו היום? ביי, אני אתן להיסטוריונים של העתיד לענות על זה. כן. יש לי שאלה לגבי הקטע שבו הם מסתכלים על העבר ורואים ומפסיקים להאמין בדת בגלל זה. זה נשמע כאילו בתוך כל מה שהוא עושה כאן יש ביקורת על הדת שנובעת מתוך חוסר הבנה מאוד עמוקה של למה אנשים מאמינים. זה נכון? זאת אומרת, כי אם הוא מסתכל אחורה והוא ביוהרה מחליט שאנשים לא, זאת אומרת, הוא חושב שאנשים מאמינים בדתות בגלל שהם חושבים שהדברים האלה קרו וזהו? הוא לא מתייחס בכלל לרעיונות של אמונה כאמונה. אוקיי, אז, ג'ון סי רייט, שהוא די פסיכי, אבל כותב דברים מעניינים לפעמים, כתב מאמר מאוד מעניין שתוקף בצורה קטסטרופלית את הנקודה שלך, ואני חושב שלמרות שהוא פסיכי שם הוא די צודק. הוא אומר דבר כזה, צריך הרבה מאוד יוהרה ומעט מאוד הבנה בפסיכולוגיה של בני אדם, כדי להאמין שאם תיתן להם מכשיר טלוויזיה שמראה להם, תספר להם, קיבלנו את זה מחייזרים, שנראים כמו השטן, ומכשיר הטלוויזיה הזה, עכשיו אני מכוון אותו לשנת 30 לספירה, בירושלים, ואתה רואה את הבן אדם הזה, זה ישו, ואתה רואה שהוא לא קם מהצלב, הם יגידו, אלוהים אדירים. וצריך הרבה מאוד חוסר הבנה כדי לחשוב שאם תלך להר סיני באזור 1500 לפני הספירה, באזור 1500 לפני הספירה, ותראה שם שאין אף בן אדם שיורד מהר במכשיר טלוויזיה קטן שהשטן נתן לך, אנשים יבואו ויגידו. עכשיו, מה שיותר עצוב זה שאלה פחות או יותר שתי הדתות הגדולות המרכזיות שמתבססות על סיפורים מיסטיים. כי אם אנחנו מסתכלים על האסלאם, מה שאתה יכול ללכת זה ללכת אחור לאזור 600 הספירה ולראות בן אדם יושב על הר וכותב. אתה לא יכול להכשיר את הטלוויזיה שלך להוכיח שהוא לא קיבל את ההשראה האלוהית לכתיבה מהמלאך גבריאל. אין שום דבר, לא בקונפוציזם ולא בטאויזם, שאתה יכול ללכת אחורה ולראות בן אדם כותב ספר, ואנשים יגידו, הוא כתב ספר, אוקיי, זה בערך מה שאני חושב שקרה. אני עדיין חושב שדברים שהוא אמר נכונים, אני לא רואה סיבה לשנות שום דבר מהערכים שלי בגלל שהראית לי במכשיר טלוויזיה ואין לי כותב ספר. ארתור סי קלארק מאוד אנטי-טייסט בתקופה הזאת, זה לא נקודה חזקה של הספר, חד משמעות. כן. אני גם אגיד לארתור סי קלארק, יש יסוד לחשוב שהוא באמת היה גנוסטיקן, מיסטיקן, זאת אומרת שדברים כאלה מופיעים גם בסיפורים אחרים. בתקופה הזאת הוא מעיד על עצמו שהוא מאוד מתעניין בפרנורמלי, אנחנו יודעים את זה, עובר הוא. אבל אנחנו יודעים שבתקופה הזאת זה מאוד מעניין אותו הרעיון הזה, הוא אנטי-תאיסט תמיד, כלומר, הדת לא משחקת שום תפקיד בחברות האנושיות שהוא בונה, אבל העובדה שקיימת תבונה טהורה ושקיימת תבונה עליונה ושבני אדם יכולים להצטרף אליה, בתהליך שהוא תהליך לא מדורג ולא מובן, חוזרת באודיסאה בחלל לצורך העניין מציגה טוויסט על הרעיון הזה. אני לא חושב שהוא גנוסטיקן, לא הייתי מאמין. זה דיווייס לסיפורים. אני חושב שזה יותר מזה, זה להתחבר לאיזשהו זרם פילוסופי שקיים, בלי להאמין בו, כי יש בו הרבה מאוד עוצמה תרבותית והרבה מאוד אנרגיה בשביל להניע סיפורים קדימה. יותר קל לחבר אנשים לרעיונות שנמצאים בבסיס התרבות שלהם מאשר שלא, ואני חושב שהוא רק לא בטוח שהוא מאמין בזה, אני כן חושב שהוא, שוב, הבן אדם היה מדען בסופו של דבר, היה מהנדס חשמל. הוא כן מאמין ביכולת של טכנולוגיה לשפר את החיים שלנו.
היום הוא מאמין בזה שבתוכנו יש כוחות שאפשרו לנו להתעלות ולהפוך לאלוהים? לא חושב. זהו, חסר? אפשר שאלה אחרונה. סבבה, שאלה אחרונה. אנשים שאני לא רואה על בסיס קבוע, כן. מחזיד את הדבר שלו והמיסטיקה הזאת של הבן אדם לבין הדת כשהוא פוסל כחוסר הדומה או לפחות או סתירה כלשהי. אז אני שואלת, איך זו סתירה כשהדת, הוא סותר את הדת רק על בסיס היסטורי, הוא בעצם חושף טעות היסטורית שהאדם עשה, כשהוא בעצם היה צריך לראות שהטכנולוגיה היא אמיתית ונכונה, ובנוסף המיסטיקה של האדם עצמו עולה על כל ה... אולי זה לא סתירה ברצונס, אבל יש פה איזשהו דיסוננס בין ההתעקשות על כך שבעזרת חקירה רציונלית של העולם נצליח להגיע להבנה טובה יותר, שטכנולוגיה היא כלי שמאפשר לנו להפוך לטובים יותר, לבין העובדה שלא משנה מה נעשה, יש לנו כוחות, יום אחד הם יתגלו, ולא משנה איזה חברה הייתה לנו, כל עוד שלא נשמיד את עצמנו עד הנקודה הזאת, אנחנו נתעלה ונהפוך לאלוהים. והסתירה שלו נגד הדת היא סתירה עמוקה יותר נגד כל מה שלא רציונלי. הוא בא ואומר, אתם מאמינים בדברים שלא מבוססים על אמת, שלא מבוססים על עובדות, ולכן מרגע שהבהרתי לכם שהעובדות שעליהן אתם מתבססים לא נכונות, אתם תפסיקו למערכת הערכים שלכם תקרוס. זה שילוב מעניין, כי אנחנו לא מוצאים אותו בהרבה שפות מדברים בתקופה הזאת. אנחנו לא מוצאים את השילוב של הטכנולוגיה תציל אותנו, ויש לנו כוחות שלא משנה מה היינו עושים, זה היה מה שאנחנו להתעלם. וההתקפה נגד הדת נכנסת יותר לכיוון של הטכנולוגיה, ופחות לכיוון של הכוחות התמונים בנו להציל. אז אולי פה סתירה מובהקת, אבל יש פה נקודת איזון מאוד עדינה בין תפיסות גנוסטיות לבין התפיסה של המדע הבדלית של החמישה. תודה רבה.